וקשה לאדם להרגיש בבית במקום שבו השפה שלו אין לה מקום של כבוד. הכנסת ציינה את יום השפה הערבית במגוון דיונים, כשהמרכזי בהם עסק בהנגשת התחבורה הציבורית לחברה הערבית. היעדר תרגום בשילוט בתוך ומחוץ לאוטובוסים צורם כאשר השפה הערבית מוגדרת כשפה רשמית במדינה, כמו העברית. מבקשת לקבל כלוז מפורט, מתי יושלם כל התרגום של השילוט, גם הסטטי וגם האלקטרוני, ואני רוצה לדעת האם מה שנמסר לנו, שיהיה שילוט משולב ב-5,000 תחנות, מתוך 30,000 תחנות שיש ברחבי הארץ, האם זה המספר המקסימלי, כי כפי שנזכר פה, האזרחים הערבים נמצאים בכל הארץ, הם נוסעים לעבודה, לאוניברסיטאות, לבתי חולים, לבתי משפט. נציגי משרד התחבורה הפגינו הסכמה ונכונות לשיתוף פעולה, אך עם זאת, נראה שתשובותיהם לא היו קונקרטיות ומתחייבות. כיום יש במדינת ישראל קרוב ל-21,000 סככות, מה שנקרא תחנת סככה. אנחנו יצאנו לתרגום, והתרגום באמת לא היה מספיק טוב, הוא היה ברמה של תיעתוק, כמו שנאמר כאן, וכן פנינו לאקדמיה ללשון... מי עוזר לכם תרגום? שפה ערבית, אקדמיה ללשון... אקדמיה ללשון בשפה הערבית, ועשינו איתם עבודה. השלב א' הוא 5,000 סמכות הראשונות שאמורות להיות, וכרגע עובדים על זה בקצב מאוד גבוה. שבה 5,000 האלה הייתה בזמנו טענה שזה יושלם עוד בשנת 2016. נכון, ואז היה את הבעיה של איכות המידע שהיה, מה שנטען כאן לגבי זה שהיו המון טעויות. פנינו לאקדמיה, והאקדמיה לקח לה עוד זמן לעשות את העבודה ולעבור על כל אותם פציפים. מה המועד שאתם צופים לזה שבכל מדינת ישראל השפחות יהיינה דו-לשוניות? אני לא יודע את זה כרגע על מועד, אני מעריך שזה במהלך שנה הבאה. התירוץ גרוע מהחטא. התירוץ שיש לכם עומס ולא מוצאים את המקום, את הזמן של כמה שניות להודיע על מה התחנה הבאה, להגיד ברכבת, התירוץ הזה של העומס הוא יותר גרוע מהחטא שאתם לא מפריזים על התחנות הבאות. ולכן אני מבקש חד משמעית, את הנושא הזה צריך לאלתר, לתקן, כי יש את האפשרות, והתירוץ הזה לא מקובל. חד משמעית. תמוע שהמדינה מצליחה לתרגם לערבית מסמכים הקשורים לענייני ביטחון ומודיעין, אך כשמדובר בשירות לאזרחיה, היא לפתע כושלת, מתעכבת ומציגה תירוצים. פתרון הוא להעסיק אנשים שזו השפה שלהם, שהם יודעים, יודעים את השפה, וגם בהרבה מקומות ראינו את התרגום של גוגל. גוגל, אנחנו לא רוצים את התרגום של גוגל, כי לפעמים התרגום מצחיק. אנחנו ערים לכך שמדובר במהלך מסובך. מהלך גדול, מסובך, מורכב, יש מורכבויות טכניות ומורכבויות אחרות, ואנחנו גם מעריכים את ההתקדמות שנעשית. יחד עם זאת, אנחנו פונים מכאן, קודם כל למשרד התחבורה, ומבקשים שיהיה בנושא הזה הרבה מאוד נחישות. הדבר הזה נורא נורא חשוב. האתגר בהנגשת ערבית במרחב המשותף ליהודים וערבים, כמו התחבורה הציבורית, אינו נעוץ רק בחוסר השוויון, אלא גם בהנחחת השפה הערבית לאוזניים יהודיות. אלו מעדיפות לשמוע אנגלית על פני שפה מזרח תיכונית.